ויאמר לו יהונתן מחר חודש ונפקדתם כי יפקד מושביך ושילשת תרד מאוד ובאת אל המקום אשר נסתרת שם ביום המעשה וישבת אצל האבן האזל בנים. שלושת החיצים צידה אורם, לשלח לי למטרה. והנה אשלח את הנער, לך מצא את החיצים עם אמור, אומר לנער, הנה החיצים ממך ואהנה. כחן ובבוא, כי שלום לך ואין דבר חי אדוני. קום על האלם, הנה החצים ממך, בהלם, לך, כי שלחך אדוני. והדבר אשר דיברנו אני ואתם הנה אדוני בני ובנך עד עולם. ויסטר דוד בשדה והיא החודש וישב המלך אל הלחם לאכול וישב המלך על מושבו que fam be fam el moshav akir vaya kom yehonatan vaya shevav ne mitzat shaul vaya paket david ולא דיבר שאול, מאומה ביום ההוא, כי אמר מקרה הוא, בלתי טהור, הוא כי לא טהור, ויהי, ממחורת החודש השנים. ויפקד מקום דוד, ויאמר שאול אל יהונתן בנו, מדוע לא בא בן ישי, גם תמול, גם היום אל הלחם. ויען יהונתן את שאול, נשאל דוד, מעימדים עד בית אלחם. ויאמר שלחני נא כי זה בך משפחה לנו בעיר והוא ציווה לי אחי ועתם אם מצאתי חן בעיני חם אמה לטנאו חי על, על כן נובם אל שולחן המלך ויחרב שאול ביונתן יונתן, ויאמר אלו בן נאבת המרדות, הלא ידעתי. כי בוחר אתה לבן ישי לבושתך, ולבוש יותר בתים כי כל הימים אשר בן ישי חי על העלמם, לא תיכון אתה ומלכותך, ואתה... שלך וקח אותו אליי, כי בן מוות הוא. ויען יהונתן את שאול אביו, ויאמר אליו, למה יומת מעשה, ויעט אל שאול את החנית, עליו להכותו, וידע יהונתן, כי חלה היא, מעם אביו, להמית את דוד. ויקום יהונתן, מעם השולחן בחור יף, ולא אכל ביום החודש השני לחם, כי נצא בן דוד, כי החלימו אביו. ויהי בבוקר, ויצא יהונתם, השדה למועד דוד, בנער קטון עמו. ויאמר לנערו, רוץ, מצחן את החיצים. אשר אנוכי מורם, הנער רץ, והוא ירה חצי לאווירו. ויבוא הנער על מקום החצי, אשר ירה יהונתן, ויקרא יהונתן. אחרי הנער, ויאמר, הלא החצי ממך בהלאם. ויקרא יהונתן אחרי הנער. מהרחושה אל תעמוד ואין לה נער יהונתן החיצים ויבוא אל אדוניו. והנער לא ידע מאומם, <מח> <מח> אך יהונתן ודוד ידעו את הדבר. ויתן יהונתן אל קרב, אל הנער אשלו, ויאמר לו לך הבהאיל. הנער בם, ודוד קם מאצל הנגב, ויפול לאפיו ארצם, וישתחו שלוש פעמים, וישקו איש את רעהו, ויבכו איש את רעהו, עד דוד הגדיל. ויאמר יהונתן, לדוד לך לשלום, אשר נשמענו שנינו, אנחנו, בשם אדוני לאמור, אדוני יהיה בני ובנחם, ובן זרעי. ובן זרעך עד עולם, קורא עלינו, עווני צבאות שמו, קדוש ישראל.